הריקוד הבא, שם הריקוד חושב עליה, פנים אל פנים, גב הבן למרכז מעגל, בן בשמאל, בנות בימין, חלק ראשון. פתח, סכל, סובב את הבת. סיכולים, 2, 3, סיכול, 2, עצור. גב הבן למרכז. בן בימין, בנות בשמאל, אל הבת. כפיפה, ימין, שמאל, ימין, שמאל. 2, לסובב את הבת החוצה. ממשיכים, פתח, סכל, בן בימין, בנות בשמאל. פתח, סכל, משקל פונים, גב אל גב. פתח, סכל, פונים, משקל גב אל גב. רוורס לאחור, שתי פסיעות, 1 ו-2, תימני לאחור, סיבוב, 2 להחליף, יד ימין ביד שמאל של הבת, גב הבת למרכז מעגל. הכל חוזר מההתחלה. פתח, סכל, סובב, 2, 3, גב הבת למרכז מעגל, פנימה למרכז ימין, לאט, לאט, מהר, 2, 3, לאט, סובב את הבת, 2, פתח, סכל. פתח, סכל, משקל, גב אל גב. פתח, סכל, משקל, גב אל גב. רוורס, אחורה. 2, תימני, סיבוב חזרה. סיבוב, 2 להחליף. החלף מקום. סיימנו גב הבן למרכז, חזרנו חזרה, אנחנו עוברים לחלק השני. משקל, משקל. משקל, משקל, עלה, לאחור ולפנים. משקל וציר להתקדם. תקדם, 2, 3. משקל, לכרוך את הבת פנימה, נכנסים, 1, 2, 3, כפיפה למרכז, ולאחור שחרר את הבת פנימה. הכל חוזר ברצף. משקל, משקל, עלה, לאחור ולפנים. משקל וציר, ונתקדמים נגד כיוון ההתקדמות. משקל וכורך שהפנים החוצה ויוצאים החוצה, החוצה, 2, 3, כפיפה, 2, 3, שחרר את הבת החוצה, סיימנו גב הבן למרכז מעגל. סיום הריקוד, נבצע למבדה לאט לאט, סיבוב שלם, 1 ו-2 ו-3 ו-4, והכל מתחיל מההתחלה, חלק ראשון. שוב מרגיש את הפחד, שוב אנחנו לא ביחד, מנסה להתגבר, היא עם אחר. איך היא עושה זאת בקלות? מרגיש רק ריקנות, ומנסה להתגבר, היא עם אחר. כל הזמן אני חושב עליה, עליה, זאת בקלות, אני מרגיש רק ריקנות, ומנסה להתגבר, היא עם אחר. מילים יוצאות מתוך הלב, אני אוהב, ומנסה להתגבר, היא עם אחר. כל הזמן אני חושב